ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח, והשם עלינו ברחמה וירוויח. הערב הזה יהיה לרפואת יאיר בן אלה איילה, רפואה שלמה. תודה מיוחדת לרב עופר אלקיים על קיום ההרצאה. רפואה שלמה ליוסף בן זוהרה, רפואה שלמה מהרה, ולעילוי נשמת הורי היקרים והרב חיים יעקב בן חממה מנוחתו עדן. זיווג הגון לענת בת מלכה משור נשמתה, בחזרה בתשובה לכלל עם ישראל. רפואה שלמה לכל הפצועים ותנחומים לכל האבלים. הצלחה לתקווה בת אסתר, שתזכה לנצל מלשון הרע ורחילות. בפרשת ויתחנן אנחנו רואים שהתורה מצווה, ושמרתם ועשיתם כי חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים אשר ישמעון את כל החוקים האלה, ואמרו רק עם חכם ונבון הגוי הגדול הזה. המשנה באבות אומרת שעשרה שיושבים ועוסקים בתורה שכינה שרויה ביניהן, ומניין שאפילו אחד שיושב ועוסק בתורה, איש נאמן יושב ולומד לו ומתגלה לו איזה ביאור בעניין שיודע בעצמו שאין לו שום מבוא לדברים, והחידוש אינו לא לפי כוחו, לא לפי חוכמתו, הוא פשוט רואה גילוי מן השמיים, אם זה בשביל זכות אבות או זכות הרבים, אבל על כל פנים מן השמיים גילו לו. רואים מכאן שהאדם הזה זוכה גם כן ששכינה תהיה כנגדו, ויש לו סייעתא דשמיא לגלות סודות תורה. אמרו חכמים זכרונם לברכה, כל שחוכמתו מרובה ממעשיו, למה הוא דומה? לאילן שענפיו מרובין ושורשיו מועטין. מה קורה לאילן שיש לו שורשים מועטין והענפים שלו מרובין? הרוח באה ועוקרתו והופכתו על פניו. כל שאין לו, יש פידבק, כל שאין לו שורשים מרובים, אז כל רוח שתבוא היא תעקור אותו. והיה כערער בערבה ולא יראה כי יבוא טוב. אבל כל שמעשה מרובין מחוכמתו, למה הוא דומה? לאילן שענפיו מועטין ושורשיו מרובין, שנאמר והיה כעת שתול על מים. צריך להבין מה השייכות של הפסוקים למאמר של חכמים זכרונם לברכה. כי פסוקים בפירוש נאמרו על הגבר אשר יפתח באדם, כתוב ברוך הגבר אשר יפתח באדם. כתוב ארור הגבר אשר יפתח באדם, וכתוב ברוך הגבר אשר יפתח בשם. מהי השייכות מעניין זה לחוכמתו מרובה ממעשיו או להפך? אז נחזור בתמצית כדי שיהיה ברור. מי שחוכמתו מרובה ממעשיו, אין חוכמתו מתקיימת, וגם הוא דומה לאדם שכמו אילן שיש לו ענפים מרובים אבל שורשים מועטים והרוח תעקור אותו. זאת אומרת, חכם גדול אבל מעשיו מועטים, זה כמו עץ שיכול לעקר בקלות. אדם שהמעשים שלו מרובים וחוכמתו מועטת, הוא כמו עץ שמושרש טוב באדמה, בעלים שלו מועטים, וכל רוח שתבוא בעולם לא תעקור אותו. אנחנו אומרים תמיד כי האדם עץ השדה.
אז למה מביאים פה מי שחוכמתו מרובה ממעשיו הוא דומה לאילן או לא דומה לאילן, לאיזה אילן הוא דומה וכו'? למה ממשילים את האדם עם חוכמה ומעשים לאילן עם ענפים ושורשים? כי התורה אומרת במפורש, כי האדם עץ השדה, הוא דומה לעץ השדה. מה יש בעץ? בעץ אין בו כלום חוץ ממנו. עוד פעם יש פידבק. למה אתה משחק? היה כבר טוב. אחרי הדרשה. מה יש בעץ? בעץ יש ענפים, עלים, פירות, גזע, שורשים. הכל זה מהעץ עצמו. שום דבר זה לא חוץ לעץ. הכל זה ממנו ומעצמו. אותו דבר בן אדם. בן אדם צריך שיהיה הכל ממנו ומעצמו, ולא חוצה לו. האדם גודל והכל נמצא בו. אין דבר שהאדם חסר, הכל נמצא בו. עצם גידולו הוא כמו עצם גידול העץ. וזה סוד גדול שהוא נקרא סוד הגידול. כל מחשבותיו, כל חוכמותיו של האדם, כל מעשיו הם עצם האדם. וחוץ ממנו אין במציאות. כל העניינים הם רק מעצמו ובעצמו. ולא שייך בגידול לומר יש לי. כי יש לי זה חיצוני. בגידול אין אנוכי ואין קניין. כי מי זה אנוכי? גם אנוכי וגם יש לי? הלא הוא בעצמו עצם של גידול. ויותר מעצמו ובעצמו אין כלום, כי זו מהות הגידול. גידול זה רק מעצמו ובעצמו. מה זה אומר? אם תמצא אצל אדם איזה עניין שהוא חוץ ממנו, זה אומר שזה חוץ למציאותו. הנה הכוס הזה, זה חוץ למציאותי. הספר חוץ למציאותי. זה כבר יציאה מכל בריאתו ועולמו של האדם. יציאה גם מן הקדוש ברוך הוא. כי כבר יש בו עניין של אנוכי. בעניין של אנוכי יש לי, אנוכי יש לי, זה היפוך של מציאות והבריאה של האדם. וזה אומר שזה ניתוק של כל כולו ממקורו ועיקרו. מי שיש לו פת בסלו ואומר מה אוכל למחר, אינו אלא מקטני אמנה. אדם שיש לו לאכול רק להיום, למחר ודאי שאין לו. המקרה ריק, אין כלום. והוא מודאג ומוטרד, מה אני אוכל למחר? האדם הזה הוא קטן אמנה, הוא מאמין קטן. למה? כי אם הוא אומר מה אוכל למחר, אז הוא בטוח שהוא יחיה מחר. כי הוא שואל מה אוכל למחר, אז הוא בטוח שהוא יחיה מחר, אבל הוא לא בטוח שהוא יאכל מחר. מי אמר לך שתחיה מחר? על זה הוא בטוח. על האני עצמי הוא בטוח. על החוץ לי הוא לא בטוח. זאת אומרת, האני של האדם הוא מציאות. שהאדם מרגיש אותה מציאות חזקה כל כך, שאין לו אפילו חשש וספק שמה ימות מחר. אבל אם יהיה לו אוכל מחר, על זה הוא מסתפק. זה נקרא קטן אמנה. עד כדי כך הוא הסוד שכל חוץ ממנו אינו במציאות. גם זו המחשבה של מה אוכל למחר, היא איננה בסוד הגידול. זה עניין של חוץ ממנו. זה לא בעצמו, זה לא עצמו.
ומצד מציאותו של האדם הוא צריך לחיות בציור כזה, מה שמוטל בידך שים בפיך ולא יותר. וגם המחשבה מה אוכל למחר היא כבר ההפך מסוד הגידול. מה זה אומר? תקשיבו טוב. כשהיינו עוברים בבטן, דאגנו מה נאכל? לא. אמא אכלה ואנחנו התפתחנו. מה היה? מטיפה הפכנו להיות תינוק. זה סוד הגידול. דאגנו לזה? פעלנו בזה? לא. יצאנו מהבטן. דאגנו מה נאכל? אמא דאגה, אבא דאג, הכילו אותנו, הלבישו אותנו, הכל, חינכו אותנו. גודלים, גודלים, גודלים. בגיל 7 שאלנו את אבא, מה עם המשכורת? יש לך חודש ככה, קצת כסף, זה פה, משחרר. לא שאלנו. מקסימום אומרים, תקנה לי, תביא לי, תביא לי, תקנה לי. זהו. אבל גדלנו וגדלנו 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 לבד. זה סוד הגידול. ככה האדם יכול להמשיך לגדול בלי לדאוג בכלל. כי מי שדאג לו עוד מהיותו בבטן, הוא יכול להמשיך לדאוג לו עד היום האחרון בלי שום בעיה. אבל בגיל הטיפש עשרה אנחנו החלטנו שאנחנו כבר לא סומכים על ההורים, אנחנו רוצים ארנק מעור שלנו, שיהיה בו שטרות, ושגם נעבוד, ונביא כסף כמה שאנחנו רוצים, לא כמה שההורים נותנים. החלטנו לצאת לשוק החיים, ולדאוג לעצמנו, פה נפסק הגידול. זאת אומרת, אבל עץ צריך רק מים. יש עצים שרק בחורף מקבלים מים וכל הקיץ הם ממשיכים לצמוח לבד. הם לא דואגים, הם לא עושים שום פעילות, הם לא הולכים לשום מקום, לא דואגים לפרנסה, לא מים, לא שום דבר, כלום. הם במקומם תקועים והם גודלים. אדם יכול לגדול כמו עץ השדה. אם הוא בוטח בשם יתברך, אז הוא כעץ שתול על פלגי מים אשר פריו ייתן בעיתו ועליהו לא ייבול, וכל אשר יעשה יצליח. אבל אם הוא לא בוטח בשם, הוא בוטח בבני אדם, אז הוא יהיה כערער בערבה. זאת אומרת, הכל תלוי באדם. האם הוא מבין את סוד הגידול שלו או לא מבין את סוד הגידול. מי שהולך עם השם ובוטח בו, הקדוש ברוך הוא יזון ויחלקל אותו. ראיתם פעם ביצה? מה יוצא מהביצה? תרנגול. ומי נתן לו לאכול כשהביצה הייתה סגורה? איך הוא התפתח בתוך הביצה? מי הכניס לו אוכל? התפתח, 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 עד שבקע את הקליפה ויצא. איך זה? אז הקדוש ברוך הוא, אין לו בעיה להכיל גם את מי שסגור בחדר. אין לו בעיה. כמו שהשם יכול לשלוח לחדר סגור את מלאך המוות לקחת את הנשמה, הוא יכול לשלוח את המלאך של המזון לתת אוכל. אין לקדוש ברוך הוא בעיה. זה סוד הגידול. עכשיו בואו נראה את השייכות של הפסוקים. אמרנו כל שחוכמתו מרובה ממעשיו, ואמרנו מה הסוד של האדם עץ השדה, כי אין כלום באדם כי אם בדרך גידול של האדם עצמו, ואין חוץ ממנו כלום. וגם המחשבה מה אוכל למחר,
זה כבר יציאה מדרך הגידול הטבעי שלו. והרי הוא מקטני אמונה. עכשיו נלך ונחקור על עניין החוכמה והמעשה בקשר לאדם. האם החוכמה והמעשה של האדם זה שני דברים נפרדים או שהם דבר אחד? אנחנו אומרים בברכת אהבה רבה בתפילה, ותן בליבנו להבין ולהשכיל, ללמוד וללמד, לשמור ולעשות ולקיים. מה רואים מפה? שחוכמה ומעשה זה גוש אחד, ויחד כולם זה הקומה השלמה של האדם. אדם צריך שיהיה ככה: מבין, משכיל, לומד, מלמד, שומר, עושה ומקיים. זה קומה שלמה של אדם. עוד יותר אנחנו לומדים במשנה שהמעשה זה כנגד השורשים, והחוכמה זה כמו הענפים שהם יוצאים מהשורשים. ואני שואל אתכם שאלה, מה קודם? החוכמה קודמת או המעשים קודמים? לא זה שאלתי. מה קודם, החוכמה או המעשים? מעשים. איך אדם יעשה בלי חוכמה? אתה הלכת ללמוד בבית ספר קודם? או היית בעל מקצוע לפני שלמדת את המקצוע? או, אז קודם לכאורה חוכמה. כשלומדים זה חוכמה. לדעת, אבל זה חוכמה. בסדר, אבל זה חוכמה שאחרי זה בא המעשים. אז עכשיו, בכל אופן תקשיבו טוב. במשנה מבואר, המעשה הוא השורשים, החוכמה זה הענפים. מה קודם, שורשים או ענפים? שורשים. או, אז מה אמרנו? שורשים זה המעשים. אנו. אנו, וענפים זה החוכמה. אז זה כאילו סותר את מה שאנחנו אומרים. בדיוק כך, טוב. על כל פנים, באילן אחד הוא האדם. אדם הוא עץ השדה. יחד כאחד הם מתגדלים. סוד הגידול של האדם הוא כמו העץ. העץ גודל ואיתו הענפים והעלים והפירות ביחד. כל הזמן זה גודל, גודל, גודל. מתרבים השורשים, מתרבים. וגם עולים ענפים ועלים ופירות והוא מתרחב והכל כל הזמן ביחד. זה סוד הגידול. עכשיו, ומכל זה ודאי כי אין כלל שאלה כזאת, אם יש אצל האדם מציאות כזאת של חוכמה שהיא קטועה ולוודא, כי פשוט אין ואסור אף להיות כזאת. אסור שיהיה מצב שהאדם יהיה לו חוכמה ולא יהיה לו מעשים. אדם שיהיה לו חוכמה ולא יהיה לו מעשים, דבר זה אסור. כשהמשנה אומרת הלומד על מנת לעשות, אין הכוונה שיש פה שני דברים. דבר אחד הוא לומד ואחר כך הוא עושה. אין דבר כזה. אלא הלומד על מנת לעשות זו מציאות אחת. אין לומד רק בשביל ללמוד. תמיד לומד זה על מנת לעשות. לומד על מנת לעשות זה מציאות אחת. זאת המציאות השלמה. נגיד, אדם לומד הלכה. אז הוא לומד שכתוב שצריך להניח תפילין. אם הוא רק למד ולא הניח, מה עשה? אז איזה לימוד זה? מה מטרת הלימוד? מה תוצאת הלימוד? ما
מה יצא לו בין הלימוד? לומד על מנת לעשות. כל מה שיושבים ללמוד על מנת לעשות. זה נקרא דבר אחד מקשה אחת. אם אדם לומד ולא עושה, גם שכר לימוד הוא לא מקבל. אם אדם לומד ולא עושה, גם שכר לימוד הוא לא מקבל. ולימדתם ועשיתם. אז לכן זה מציאות אחת. צריך שכל מה שלומד הופך להיות מעשה. וחוזר חלילה. ואז הוא מחכים המעשה ולומד שוב ועושה וכן הלאה. הולך וחוזר כל הזמן. החוכמה היא מעשה והמעשה היא חוכמה. כמו שכתוב במפורש בכתוב באיוב, הן יראת אדוני היא חוכמה. הן ביוונית זה אחת. הן יראת השם היא חוכמה. אז יראת השם היא חוכמה. יראת השם זה המעשים שאתה עושה, וחוכמה זה אחת. עכשיו תשמעו מה כתוב, ונבין עכשיו דבר מדהים. אדוני בחוכמה יסד ארץ, כונן שמיים בתבונה, בדעתו תהומות נבקעו. הלא חוכמה, בינה ודעת, אצל הקדוש ברוך הוא זה עד אינסוף. עד אינסוף. מלאה כל הארץ, ממש חוכמה, בינה ודעת של השם. השם בחוכמה יסד ארץ. והנה בכל הבריאה, אתה לא רואה שום חוכמות. אתה רואה אדמה. אתה רואה פה איזה חוכמה? אתה אומר, זה חול. חול. איפה רואים חוכמה? לא רואים חוכמה. אבל אתם יודעים כמה חוכמה יש בחול, באדמה, בקרקע? לא יאומן כי יסופר. מישהו מכם מאמין שאפשר להסתכל דרך חול? להסתכל, ערמה חול. אפשר להסתכל דרך ערמה של חול? אתם יודעים שטנקים עכשיו במבצע צוצי קטן שמים ערמות חול שהטנקים התחבו מאחורי זה. למה? שלא יראו אותם. למה? לא רואים דרך חול, נכון? אבל הנה חול. זכוכיות זה עשוי מחול. טלסקופ הבל עשוי מחול. ודרך ההבל רואים מיליוני שנות אור מרחק. זה חול, זה שחושבים שאין חוכמה. בקרקע אין חוכמה? אז איך הקרקע יודעת להצמיח אבטיח ומילון ומנגו? איך היא יודעת? מאיפה יש לה את הכוח? מאיפה היא יודעת להביא תנובה? הרבה חוכמה יש, אנחנו לא רואים את זה כאילו. רואים עלים. אתם יודעים כמה חוכמה יש בעלים? אתם יודעים איזה משאבות יש בעלים? איך הם שואבים את המים עד למעלה? והמים עולים במעלית, והם נשאבים לכל עלה ועלה שיהיה ירוק. והם עולים קודם במעלית למעלה, לעלים הראשונים למעלה, ורק אחר כך מקבלים האחרים. כי אם ייקחו כל אלה שלמטה, זה לא יגיע למעלה והכל ינבול. אז אנחנו רואים שהשם יסד ארץ בחוכמה, אבל איפה החוכמה אנחנו כאילו לא רואים. אבל יש חוכמה אדירה, אדירה, אדירה בכל הבריאה. הבריאה היא לכאורה יבשה בתכלית. עולם המעשה לא תראה בו כי עם עצים ואבנים ולא יותר. כאילו אין חוכמה בכלל.
אבל סוף כל סוף, הלא בחוכמה יסד ארץ, כל הארץ מלאה חוכמה. כל מה שאתה נוגע בבריאה, ואתה מסתכל במיקרוסקופ, אתה מסתכל ובוחן, ובוחן, אתה רואה חוכמה אדירה, שאין כדוגמתה, גוף האדם, זה פלאי הבריאה. ככה הוא העניין. העניין של הלומד על מנת לעשות. צריך להכניס את הכל במעשה, כאילו אין חוכמה. שלא יהיה חוכמה לחוד ומעשה לחוד. כל החוכמה צריכה להיות מקופלת במעשה. למה הדבר דומה? עכשיו אני שותה, אתם רואים? אני ברכתי כבר, עוד לא. ברכתי? ברוך אתה אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. עכשיו אני שותה. קודם אני אכלתי. אם השתייה והאוכל הם גורמים לגידול שלי, זה סימן טוב. אם אכלתי ושתיתי וזה לא גורם לגידול שלי, אלא הפוך, האדם נובל ונובל ונובל, זה חמור מאוד. זאת אומרת, כל אכילה ושתייה צריכה להברות את גופו של האדם ולגדל אותו. אם התוצאה היא הפוכה מזה, אז זה גרוע ביותר. אותו דבר, אם כל לימוד שאתה לומד זה מגדל אותך, זה לימוד טוב, זה נקרא חוכמה. איך רואים? שרואים את התוצאה, את המעשה. הלומד על מנת לעשות, הלימוד הביא לעשייה, זה גידול. למדתי עוד דין, עוד הלכה, עוד דבר, ואני עושה, אז אני גודל, אני נהיה מיום ליום יותר צדיק, יותר חסיד, יותר טהור, יותר יותר, אני גודל כל הזמן. מי שמעשיו מרובים מחוכמתו, חוכמתו מתקיימת. אם מחוכמתו מתרבים מעשיו, ומעשיו גם מרובים יותר מחוכמתו, זה מראה שהחוכמה יש לה קיום, מתקיימת, רואים שהוא גודל. אתה בא היום, אתה בא עוד שנה, ראה אותו, זה מישהו אחר. בוא הנה, אתה גאון, איזה דברים, מה אתה עושה, שמעתי עליך, וככה וככה וככה, זה נקרא גידול. אבל אם אתה בא, שואל אותו, מה אתה עושה? מה אני עושה? מה יש לי לעשות? מה גם מסתכל על הציפורים, מסתכל על הטלוויזיה. מה יש לי לעשות? סופר תותים. מה יש לי לעשות? אבל בן אדם שהוא גודל, גודל, כל הזמן גודל, איך יודעים? לפי המעשים. אם מעשיו מרובים, זה מראה על חוכמתו. אם מעשיו מועטים, אין לך טיפש גדול ממנו. כי האדם הוא בסוד העץ, הוא בסוד העץ שהעץ גודל. עץ שלא גודל הוא נובל. אז אם אתה לא כל הזמן גודל, אז אתה נובל. לכן, לא מספיק שיש לאדם חוכמה, אם היא לא מגיעה לידי ביצוע, זה גרוע. וזה הסוד הגדול שהמשנה מגלה לנו. כל שחוכמתו מרובה ממעשיו, יכול להיות שיש אדם שהמעשים שלו מרובים מאוד, והמעשים שלו גדולים מאוד מאוד. אבל אם חוכמתו תהיה מרובה, אז יש כאן מציאות של חוכמה לבד, שהיא לא קשורה למעשה. זה כבר לא בסוד הגידול.
אם חוכמה לא הפכה להיות מעשה, אז החוכמה היא מחוץ לו, כי היא לא גרמה לגידול, היא לא הפכה אותו לעושה, אז היא נשארה רק בגדר חוכמה. אם היא נשארה בגדר חוכמה, זה חוץ לו, כי היא לא הפכה אותו גדול יותר, היא לא גידלה אותו, היא לא גרמה לו לעשות. זה כמו בן אדם שיש לו חוכמה, והוא לוקח ספר ושם אותו על הראש. אז זה חלק ממנו, זה לא חלק ממנו. זה נקרא חמור נושא ספרים. אבל אם משהו למד הפך להיות מעשה, זה דבר גדול ביותר. אתם יודעים עד איפה זה יכול להיות? יהושע בן נון, בחוכמה הוא היה פחות ממשה רבנו. במעשים יהושע בן נון היה גדול מאוד, הוא עמיד את החמה, שמש בגבעון דום, ירח בעמק הילון, הוא ניצח 31 מלאכים, הוא פעל ועשה דברים גדולים ביותר, יהושע בן נון. עכשיו תארו לכם שבבן אדם אחד יש גם את משה וגם את יהושע. מה פירוש? יש לו חוכמה של משה ומעשים של יהושע. אם יש לו מעשים של יהושע וחוכמה של משה, אם החוכמה היא יותר מהמעשים, זה לא טוב, כי הוא לא בסוד הגידול, יש לו יותר חוכמה ממה שהוא עושה, זה לא טוב. אבל אם יש לו מעשים, ואפילו בחוכמה הוא פחות מיהושע, לא פחות ממשה, פחות מיהושע, אבל מעשים של יהושע בחוכמה פחות, זה טוב מאוד, זה סוד הגידול. זה כמו שאתה נותן מעט מים לעציץ, מעט מים, ופתאום אתה בא אחרי מספר ימים, והופ, יצאו עוד כמה עלים. כנגד המים המועטים, יצא לך פה. נתת עוד פעם מים, אחרי כמה ימים נהיה פירות, ואחר כך שמת עוד קצת מים, ונהיה לך עץ כל כולו פירות. כנגד ההשקעה ששמת מים, תראה כמה תנובה יש לך. אותו דבר התורה נמשלה למים. הוי כל צמא לכו למים, ואתה לומד תורה, והתורה מביאה לך הרבה פירות, הרבה מעשים טובים. זה נקרא סוד הגידול. זה נקרא חוכמה. אז אחרי שהבנו את זה, אני רוצה לנתח את המצב שבו אנחנו נמצאים כרגע בצוציק איתן. המבצע הזה התחיל כצוק איתן. אני דיברתי, כל יום אני מדבר פעמיים על המבצע הזה. כבר ביום הראשון אמרתי לביבי, לך הביתה. זה נכון, הרבה מהעם כבר אומרים לו. הנקודה היא ככה. תראו, מי שמנהל את המלחמות זה הקדוש ברוך הוא. לא ביבי, ולא חלד משעל, ולא אף אחד. ביבי מהתחלה רצה אחרי הרצח של שלושת התלמידים, השם ינקום דמם, אמר, אני מטפל בחמאס זה, אני, במילים שלנו, קורע אותם. ואחרי יומיים שלושה שהתחילו הטילים, כמו שאומרים, מה אמר? שקט יענה בשקט. מאז התחילו לקרוא לו שפניהו. מה זה שקט יקרה בשקט? אתה אמרת שאתה תטפל בהם הרוצחים הנתעבים האלה, ואתה אומר שקט יענה בשקט? כל רגע הוא רוצה הפסקת אש. עוד לא התחיל רוצה הפסקת אש, הפסקת אש, הפסקת אש. והם יורים, ויורים, יורים, יורים, וטילים, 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 כבר עד עכשיו 2500 טילים. והוא לא מצליח. מעצמה הכי חזקה במזרח התיכון לא יכולה על 1,000 לוחמים של חמאס. מה זה? זה קוראים לזה ביידיש פדיחס.
מה זה? טנקים, מטוסים, טונות, פיצוצים, תותחים, דובדבן, כל השמות, כל הפירות נמצאים שם. ולא מצליחים. ואיך שהוא רוצה לצאת ולא רוצה להיכנס, השם דוחף אותו בכוח. איך? מוציא 13 ממנהרה, יש מנהרות, ומגיעות פה לקיבוצים, יא בבא, אין ברירה, נכנסים, יאללה, נכנסים. אבל כמה הוא נכנס? 1.5 קילומטר, לא להתקדם. והוא אומר, אנחנו לא נמוטט אותם, ואנחנו לא נהרוג אותם, ואנחנו נשמור אותם כמו אתרוגים, ואנחנו, אשהדה, אתה אומר מראש מה אתה הולך לעשות, במקום שתפתיע, תעשה תחבולות, תעשה משהו, אנחנו רק פה, רק מנהרות ונפסיק את הירי, זהו, נחזיר את השקט ונחזור. איך שהוא רוצה לצאת, חטוף ראשון, פעם, מחליט עוד יותר, בא לצאת, עוד פעם, מה שקרה עם האחרון הדר, מנוחתו עדן השם מנקום דמו, לא הייתה לו ברירה, אמר תוך 10 דקות, אם לא מפנים את שיפה, אנחנו גוברים על כולם שם. מה קרה אחרי האיום של 10 דקות? היה כבר באלג'זירה, ש1,000 חיילים של צהל מקיפים את שיפה מהיחידות המובחרות. כולם חשבו, זהו, צוללים לתוך המרתפים ושולפים משם את העכברים. מה קרה? לא שמענו אחרי זה שום דבר. מה מתברר? הייתה תוכנית לחסל אותם אתמול, את כל הראשים, אבל אובמבה אמר לא לגעת בהם. אז אם אובמבה אומר, לא נוגעים. כי ישראל החליטו להיות כלבלב של אובמבה, קשור ברצועה, והוא הולך לטייל איתו לאן שהוא רוצה, וכשהוא נכנס לשתות משהו, קושר אותו לעמוד. וככה אנחנו נראים, החיים שלנו, אותו אובמבה, היה פה בסדרות, כשהוא היה סנטור, והראו לו את הטילים שנשלחים, ואז הוא אמר, וואי, אם אני הייתי גר פה ושתי בנותיי היו שומעות את הטילים, אני לא הייתי מפסיק עד שהייתי מחלה את הטרור. וזה מה שאני מצפה מישראל. והיום מה אתה עושה? אתה אומר לא. אתה רדפת אחרי בן לדן 10 שנים. אתה נלחמת באפגניסטן ובעיראק נגד הטרור הרחוק ממך 1,000 קילומטרים. ולא ירו עליך טילים. למה אתה לא נותן לנו להתגונן? אתה אומר שזכות ההגנה הטבעית שלנו, ואתה לא נותן? למה אתה לא נותן לנו לבצע מה שאנחנו חושבים שראוי ונכון? איזה צביעות. איזה צביעות. אומר לנו, תשמע, זה לא מידתי. אתם הרגתם כבר 1,700 אנשים שהם חפים מפשע. זה לא מידתי. ואתה, מיסטר אובמבה, כמה הרגת? 66,000 חפים מפשע. מה עם זה? זאת אומרת שזה צביעות. אבל מאז ומעולם הוא רצה לעשות שלום עם העולם הערבי. הטלפון הראשון שהוא עשה זה היה לאבו מאזן אחרי שהוא נבחר. אחר כך הוא ביקר במצרים, ואחר כך הוא השתחווה למלך עבדאללה מסעודיה, ולישראל הוא לא קפץ, אפילו ש87% מהיהודים בארצות הברית בחרו בו. וישר הוא אמר שהוא רוצה את האחים המוסלמים, והוא דאג להוריד את מובארק שמורסי עלה, והוא כועס על סיסי שהוריד את מורסי, והוא רוצה את החמאס כי החמאס הם גם כן האחים המוסלמים.
והוא מיסטר חוסיין מובארק ובמבה, הוא גם מוסלמי. בהתחלה הוא שיקר, הוא אמר שהוא נוצרי, אבל הוא נכשל בלשונו בראיונות שהבאנו באתר, והוא מוסלמי. הוא כמו ראש האחים המוסלמים, והוא דואג להם. הוא לוקח כסף מקטר ומקטר אצלנו. כן, במקום שישמור על הידידה היחידה במזרח התיכון, הדמוקרטיה היחידה, שאנחנו הקו המגן של כל אירופה, הוא מפקיר אותנו בשביל ג'ובות. דולורס, 11 מיליארד הוא סגר עסקה איתם, 4 מיליארד הוא סגר עם ארדואן, עוד לא חתם לו ארדואן, מחכה לבחירות, והוא לוקח את שני האויבות שלנו שמממנות את הטרור ועושה אותם מתווכים בשבילנו. תגיד לי, זה כמו לקחת את המן בחשברוש ואומר בואו נעשה שלום? למה אתה מלמד אותנו לעשות שלום עם הטרור? בוא נראה אותך עושה שלום עם אל-קאידה ולא תהיה בסכנה ולא תהיה צריך לחטט לכולם בגרביים ולא תצטרך לשפוך לכולם את הבשמים ולקחת להם את כל השתייה והכל בכל המטוסים בכל העולם בגלל אל-קאידה שאתה הסתבכת איתם. בוא תעשה איתם שלום, תן להם גם כן כמו שאתה מבקש מאיתנו שתי מדינות, תן להם את וושינגטון, רק תסתדרו ויהיה שקט בעולם. נו בוא נראה אותך. לא, אתה אומר עם טרור לא יושבים עם שולחן אחד, אז למה אנחנו כן? וביבי יודע יותר ממה שאני אמרתי, ולמרות כל זאת הוא פיפי. פיפי אשכרה הוא חבר פיפי. בשמאל אין צבא כמו שלנו. אתם יודעים, בפרשה הקודמת היה כתוב אלף למטה, אלף למטה. כל האלף הצדיקים מכל מטה שיצאו למלחמה, לידם היה אלף מתפללים. לכל חייל היה מתפלל שמתפלל עליו שיחיה ולא ימות במלחמה. ואף אחד לא נפל במלחמה. והחייל ידע שהמתפלל שומר עליו. בצהל יש דבר חדש. לא על כל חייל יש מתפלל, על כל חייל יש משפטן. והוא אומר לו, אל תירא, כן תירא. זה מותר, זה אסור. זה ככה, זה ככה. יש הקלטה מחרידה שחבר'ה שלנו מבקשים מחיל האוויר. תורידו על הבניין, תורידו על הבניין. אז הם אומרים להם, לא, אנחנו קיבלנו הוראה שאי אפשר, זה לא חוקי, לפי סעיף כך וכך וכך וכך. תסתדרו לבד. נכנסו, הפילו עליהם את הבניין, ומתו. כי המשפטן הוא חס על המחבל בפנים, ולא על החייל שלנו. איפה נשמע דבר כזה? איזה מדינה עוד עשתה כזה דבר? ועוד מגנים אותנו שאנחנו עומדים על נפשנו להציל את נפשנו, רק להציל, ואומרים לא רוצים מלחמה, רוצים שקט, רוצים שום דבר, העולם עיוור במכוון, שונאים אותנו. אז עכשיו אני שואל אתכם שאלה. אמרנו מי שחוכמתו מרובה ממעשיו, אין חוכמתו מתקיימת, נכון? אז אם אתה חכם גדול, מיסטר ביבי, והצבא חכם גדול ויודע להילחם, אבל המעשים מועטים, אתה לא נכנס עד הסוף להביא את מה שאתה אמרת, אין חוכמתו מתקיימת. עשו היום סקר, האם הרתעה של ישראל עלתה או ירדה? 72% אומרים שהרתעה ירדה, לא עלתה. אתם מבינים מה זה? זאת אומרת, בואו נסתכל עכשיו מה קרה. לפני המבצע, מה אמרו המטרה של המבצע? להפסיק את ירי הטילים, שיהיה שקט, נגמר. למה?
כי כשהטיל הראשון נשלח לגוש דן, או, אמרו עד כאן, עוד פעם גוש דן. זהו, אז עכשיו יוצאים למבצע. אז יביאו שקט. אחר כך התברר שיש מנהרות, אז אמרו שיטפלו גם במנהרות. טוב, עברו 24 ימים, ועכשיו חוזרים אחורה, ובאיזה מצב אנחנו? בדיוק כמו שהתחלנו, יותר גרוע, מתו לנו למעלה מ-60, נפצעו מאות, חלקם בני עיניים, בלי זה, בלי זה, בלי איברים, בלי פה, בלי שם, נחים ומללים לכל החיים, ומה השגנו? כלום! חזרנו לנקודת הפתיחה, הם לא מסכימים לכלום, והם אומרים שימשיכו טילים כל ימי חייהם, והם לא ישאירו פה יהודי אחד, אין שלום עם היהודים, הם רוצים לנקות לא רק אותנו מפה, גם את כל העולם כולו, ולהביא חליפות לעולם כמו דעש, ועוד דעש קוראים לחמאס כופרים. אז תארו לכם עם מה אנחנו מסובכים, בכל זה מסביבנו 500 מיליארד, והעולם אומר לנו, נו נו נו, לא להתגונן, לא להתגונן, לא להרוג אותם. הם מותר להם להרוג אתכם, אתם לא. מה זה? אם חוכמתו מרובה ממעשיו, אין חוכמתו מתקיימת. הנה יצאנו ונשארנו במצב יותר גרוע. בזבזנו מיליארדים. צריך לשלם עכשיו מיליארדים לכל העסקים, לכל התיירות, לכל הזה. סיכנו ביומיים שלושה את כל הטיסות לישראל, והפסדנו גם כן מאות מיליונים. ואם חלילה זה ימשיך, והם יביאו אחר כך טילים יותר מדויקים, ואם יתחיל מהצפון, ובצפון יש מאות מנהרות, מאות! וכשזה יתחיל עם 1,000 ביום טילים, כמו שזהרתי תמיד, מה יהיה? אז רואים שהקדוש ברוך הוא עושה לנו מבצע הקש בראש. צהל עושה מבצע הקש בגג. והשם עושה לנו הקש בראש. כל יום 100 טילים. אתם מבינים בכלל מה זה מדינה? מדינה שלמה. מדינה שלמה. שומעים? צבע אדום, צבע אדום, צבע אדום. כולם שוכבים על הכביש. מהנדסים, עורכי דין, פרופסורים, עם החליפות. עם הידיים על הראש, פזצת. למה? כי הם החליטו לשלוח טיל. והם שולחים כל כמה שעות, אפילו בלוויה היום שהייתה, הייתה הזעקה, כולם נשכבו על הרצפה, באמצע הלוויה. אתם מבינים מה זה? לטרטר מדינה, 7 מיליון בני אדם, לא יכולים לחיות בשקט? אמא אחת סיפרה היום, הבת שלי גדלה, היא בת 11, 14 שנה יש את זה. הילדה שלי כבר כולה בחרדות, היא לא מכירה מציאות נורמלית של שלווה, של מנוחה. איך אני אחזור איתה בחזרה לדרום? איך אני אחזור איתה? זאת תהיה פצועה לכל החיים. והוא הבטיח כמובן שהוא לא חוזר משם עד שהוא מביא שקט. והנה היום הוא יצא החוצה. והם המשיכו וירו 100 טילים. ומחר יהיה עוד פעם. ומחרתיים עוד פעם. וגם אם תהיה הפסקה לפרק זמן, כי כבר נגמרים להם כל הטילים, והם צריכים לחדש את המצבורים, ולהביא טילים יותר רציניים, והאיראנים כבר מתכננים להם טיל שכיפת ברזל לא יכולה לפגוע בו. הטילים ככה הולכים, למעלה, למטה, והם מתכננים להם טילים מתחת לכיפת ברזל. ואז מה יהיה? הרי אומרים שכיפת ברזל זה 90% היא מורידה את הטילים, נכון? עכשיו כבר זה פחות. אבל בוא נגיד 90 ו-10% כן יורד. אז מ-2500, 250 כן נפלו.
מי שאמר שלא ייפצעו אנשים? ולפני כיפת ברזל שהיו עשרות אלפי טילים, מאז גוש קטיף וכו', איך לא מתו אנשים מזה? מי שאמר? אלא רואים את הקדוש ברוך הוא והשגחתו, איך הקדוש ברוך הוא מראה, כשאני רוצה אף אחד לא ייפגע, וכשאני רוצה לא יעזור שום דבר. אבל הוא מקיש לנו. מי זוכר מהרצאות שאמרתי, פתחי לי אחותי רעייתי יונתי תמתי? הקדוש ברוך הוא אומר, כל דודי דופק. פתחי לי. לא פותחת הדלת. לא פותחת הדלת. לא פותחת הדלת. לא פותחת הדלת. עד שהוא פורץ את הדלת. איך היה באינטיפאדה הראשונה? התחילו רק עם אבנים. אחר כך העיזו אקדחים. אחר כך תת מקלעי. אחר כך מתאבדים אוטובוסים. אחר כך פצמרים. אחר כך רקטות, גרדים, שיהבים, עד שיהיה פצצת אטום, אז נבין. פתחי לי, אני אומר, פתחי לי. שובו אליי ושובו אליכם. עוד יומיים תשעה באב, על מה? על מה? שנאת חינם. מה עשה הקדוש ברוך הוא? מביא מלחמה, נהיה אחדות בעם. זה מה שהוא רוצה, שנהיה מאוחדים. אתם יודעים, בשנים האחרונות נהיה מחלוקת בכל המגזרים. מחלוקת, מחלוקת, כולם רבים עם כולם. מחלוקת זה גימטריה אזעקות. מה מחלוקת עושה? מפרידה בין האנשים. מה הזעקה עושה? גם כן. כולם רצים לכל הכיוונים. הקדוש ברוך הוא רומז לנו, אני רוצה אהבת חינם, לא שנאת חינם, אהבת חינם. אז אם תדאגו אחד לשני כמו שעכשיו רואים, שהולכים ומשפיעים ונותנים ומבקרים בכל לוויה, 15,000, 20,000, 30,000, חייל בודד, 30,000. רואים שעם ישראל מסוגל להיות באחדות בלי שום שינוי של צבע וגוון. אבל למה רק במלחמה? למה לא כל הזמן? אבל יש לנו בעיה אחת. אם היו המפקדים והמנהיגים מזכירים רק שם שמיים לפני הקרב, כמו שהכהן משוח המלחמה לפני שיוצאים למלחמה היה אומר, שמה ישראל, אתם קרבים היום למלחמה, אומר רשי, שאפילו אם יש לכם רק זכות של שמע ישראל, כבר אתם נוצחים במלחמה. אם כל החיילים לפני שיוצאים לקרב יגידו רק שמע ישראל, נוצחים בקרב. אז כשמחת גבעתי נתן פקודת יום, וכתב הזכיר שמע ישראל, השם ההולך לפניכם, להושיע אתכם וכו', מה זה יצאו עליו? בעיתון הארץ, בוואלה, בכזה, דיברו עליו, שדרנים ומנתחים וג'דתים, מה עשו? אמרו לו, זה לא הצבא של אלוקים, זה צבא הגנה לישראל. אוי ביי, אוי ביי. אם אנחנו רוצים כוחים בעוצם ידי לחלום, השם יביא אותנו למצב שנראה שאפס עצור ועזוב. לא נוכל להם. הם לא הוציאו את כל 15,000 הלוחמים. רק 1,000. 1,500. לא משנה אם הם מתו או לא. אבל אנחנו לא הצלחנו לעשות שום דבר. חוץ מלאתר 30 וכמה מנהרות. אבל זה לא אומר שאין עוד 30 וכמה או יותר. וטילים ממשיכים. והם השתפרו יותר, ואתם יודעים שמצאו אצלהם מעבדה לייצור כימי באוניברסיטה? מעבדה לייצור כימי באוניברסיטה.
הם לא בוחלים בכלום, הם רוצים להרוג אותנו עד האחרון. זה ארגון טרור. אני אמרתי שחלד משעל הוא לא פרייר. למה הוא לא פרייר? כי הוא עושה לעצמו הבטחת הכנסה. מה זה הבטחת הכנסה? הבן אדם נעמד בין 3-5 מיליארד דולר. העוזר שלו נעמד ב-3 מיליארד דולר. הכי תפרן שמה זה הנייה, יש לו רק 4 מיליון דולר. הם יש להם מיליארדים. מה זה הבטחת הכנסה? הוא צריך לדאוג כל הזמן שתהיה מלחמה, שישברו את כל עזה, יקבלו מיליארדים לשיפוץ ושיקום, הוא ייקח את החלק הארי, ייתן להם קצת בטון ומלט שיתחילו מחדש, והוא יושב לו שם בג'קוזי, הוא בכלל לא פלסטיני, הוא לא שייך לפה בכלל, מצא פריירים, ועושה עליהם הבטחת הכנסה עד היום האחרון. הבן אדם לא טבל. אבל אמרתי לי ביבי, בחיית ביבי, תגיד שאתה נותן 10 מיליון דולר למי שיביא לך אותו. 10 מיליון דולר, אתה יודע כמה רעבים יש בעזה? אתה יודע כמה רעבים יש בקטר? 10 מיליון דולר, כמו שהעוזר של סדאם הפיל אותו ומסר אותו, ככה אתה תביא אותו. וגמרנו. למה? כי כל הנהגה המדינית לא מסכימה איתו. וגם הצבאית לא כולם מסכימים איתו. אבל הוא יושב אצל... אצל הקטרי. ושם הוא חביבי על הסוס, שם יש מיליארדים, מיליארדים. מי בנה את כל המנהרות? מי נתן להם את הכל? אתם יודעים שכל הטילים שם מתוכנתים עם תוכנה? אתם חושבים שמפעילים אותם מעזה? מפעילים אותם בלוג מיין דרך קטר. בכסף? אתה יכול להתגבר על כולם. איך הצליחו לעשות כיפת ברזל? קיבלו מיליארדים, הצליחו לעשות כיפת ברזל. אם אין כסף, אי אפשר לפתח. לקטרים אין בעיה, הם יכולים להביא את המהנדסים הכי טובים בעולם בשביל לעשות מה שהם רוצים. והם לא פריירים, זאת המדינה הכי קטנה, 800 אלף אזרחים, והיא שולטת באמריקה, וברוסיה, ופה ושם, בכל מקום הם קונים תאגידים, עסקים, חברות והכל, וככה הם משתלטים, כולם צריכים אותם, כי כולם רוצים שיהיה להם מיליארדים בעסקאות, וככה רבותיי, תראו מה זה, קבוצה קטנה של אנשים השתלטה על אמריקה. אמריקה עשתה את זה לכל העולם. לנו שילמה 3 מיליארד, למצרים נתנה 2 ומשהו, לירדנים נותנת קצת, לזה נותנת קצת, קצת תחמושת, קצת כסף, היא קונה את כולם. מה באו הקטרים? קנו אותם לגמרי. אם אמריקה ידידה שלנו, איך היא לא אומרת לקטרים, תפסיקו לשלם כסף לחמאס? הם מנסים להרוג את היהודים, את הידידים שלנו. לא, הם עוד לוקחים את הקטרים שיהיו מתווכים. איך מתווכים? הם נותנים להם את הכסף, נותנים להם את הנשק, ואומרים תרגו את היהודים, והם יהיו מתווכים. שמעתם פעם דבר כזה? ומיסטר ביבי, כל ההבטחות שלו לא שוות את הנייר. ואנחנו במצב הזה, אבל אני אומר לכם רבותיי, אנחנו יכולים לעשות עוקף. עוקף ממשל. איך עושים? אנחנו מתחברים לקדוש ברוך הוא, והוא ינהל את המלחמה איך שהוא רוצה. תאמינו לי, כמו שאמרתי מספר פעמים, וסכסכתי מצרים במצרים, זה פסוק. הקדוש ברוך הוא, תראו מה עשה. לקחת המצרים, הרגו את המצרים. לקחת הלובים, הרגו את הלובים. לקחת הסורים, הרגו את הסורים. לקחת העיראקים, הורגים את העיראקים. לקחת התימנים, הורגים את התימנים. כל אחד הורג את עצמו. אין לו בעיה, תבוא חרבם בליבם. הקדוש ברוך הוא ברגע יכול לעשות שבטעות, בחמל של הנייה, יתפוצץ מטען
וכל החברה ימותו ביחד. מה אתם אומרים על הרעיון? תגידו אמן. זה הכל. ולא צריך להכניס את הצבא, ולא צריך כלום, והקדוש ברוך הוא יכול לסדר זה צ'יק צ'ק. רק בואו ניתן לקדוש ברוך הוא הצדקה, כי מידת הדין עומדת למעלה ואומרת, יש גזרה על כל היהודים. אנחנו היינו צריכים למות כולם. מה עושה השם במקום שנמות? במקום מוות? פחד מוות. אפשר להמיר את המוות בפחד מוות. וכל מי שפוחד מן המוות, זה במקום מוות. כמו שכתוב שאם אדם יצא לו טיפת דם, אז כתוב מעט מן הנפש, ככל הנפש. אז הקדוש ברוך הוא חומל עלינו, אבל יש גזירה, הרי אם שולחים עלינו טילים, זה לא ברכות. זה לא סוכריות. זה עם ברזלים קטנים, שאם זה פוגע, אוי ואבוי. ומי שלח להם ברזלים? טורקיה עכשיו, במטוס של הסיוע, דרך ישראל, בתוך הקמח. וגם שלחו להם מדים של צבא הגנה לישראל, בשביל שיוכלו להתחפש ולצאת מהמנהרות. זה הטורקים שהם אומרים שהם רוצים לעזור לעזה, להוריד את הסגר. והם מממנים אותם, והם הסונים הכי גדולים. ואיך הוא בבא לא אמר אף מילה לארדואן שאמר שאנחנו יותר גרועים מהיטלר? פלא פלאות. אתם מבינים באיזה עולם אנחנו נמצאים? שרמאים, שקרנים, מתועבים, שונאים. נו, ובתוך הים הגדול הזה של כל הבלה בלה בלה, אנחנו צריכים להתקיים. מי שלא זוכר, אני אזכיר, אמרתי שיבוא מלחמת גוג ומגוג, 9 חודשים ישלטו עלינו המוסלמים, ואחר כך תהיה מלחמה, וילחמו עשיו בישמעאל, וישמעאל בעשיו, ואחר כך ילחמו כל העולם אלו באלו, ויבואו בסוף כולם 70 אומות העולם נגד ישראל, ויבואו על ירושלים למלחמה, ואז ועמדו רגליו על הר הזיתים הקדוש ברוך הוא, והוא ילחם מלחמותינו ויהרוג 2/3 מן העולם, 4.5 מיליארד בני אדם. זה לא תהיה מלחמה קונבנציונלית. ואנחנו קרובים לזה מיום ליום יותר, כי זה נהיה יותר צפוף ופחות הצלחות, וצהל אומר אי אפשר להכניע טרור. אז מה אומר? אין כוחי ועוצם ידי. רגע, אני לא מבין. 6 הימים, 7 צבאות, 4 שעות, אין להם מטוסים, נגמרה מלחמה. פה, מעצמה, מעולם לא היה לנו נשק יותר מתוחכם מה שיש לנו עם כל ההגנות, עם מעיל רוח ומעיל גשם ומגפיים, ויש לנו גם, איך קוראים לו, כיפה, מברזל, ועם כל זה, 1,000 לוחמים, ולא יכולים להכריע אותם. זה לא דוד וגוליאת? אבל מי דוד? הם דוד, אנחנו גוליאת. למה? כי אנחנו החלטנו ללמוד מעשיו. אנחנו רוצים להיות כמו עשיו, על חרבך תחיה. במקום הכל כל יעקב, בידיים מדי עשיו, היינו יכולים לנצח מבתי המדרשות. איך ניצחו עם ישראל 3,300 שנה? מי היו הלוחמים שלהם? צבאות? מה פתאום? ראשי ישיבות ובני ישיבות. זה הלכו למלחמה. וככה ניצחו. יהושע בן נון נלחם עם 31 מלאכים בלי שיפול בן אדם אחד. חוץ ממלחמה אחת שנפל אחד. ששקול כנגד 36. נו? ואצלנו מבצע קראו לזה, מבצע, כאילו הולכים לאיזה סדרת חינוך וחוזרים. למעלה מ-60 הרוגים, רחמנא ליצלן. על מה ולמה? ועכשיו שמחזירים את הכל לבדיוק כמו שהתחלנו, אז בשביל מה הלכו הקורבנות?
אין לנו לבטוח אלא על אבינו שבשמיים, יהודים יקרים. אם אנחנו לא נתחזק ביראת שמיים, אם מעשינו לא יהיו מרובים מחוכמתנו, ונהיה יותר בעלי מעשים מאשר בעלי חוכמה, אז החוכמה לא תתקיים. צריך להביא לעולם שהמעשים יהיו מרובים יותר מן החוכמה. וזאת העבודה שלנו. למי שיש שאלות, בבקשה. מה? אני לא רואה את הבן אדם השואל, איפה הוא? תעמוד רגע, שנראה אותך. הוא רוצה לשאול. אנחנו לא צריכים לפחד מאף אחד, ולהבין בהשם יתברך, ולעשות את רצון השם. מתי תראה אותו? לעבוד את השם, בשמחה ובאמונה. זה, קודם כל, יש ניסיון. ניסיון. לא הבנתי, מה אתה ממליץ? יש ניסיון, שיש ניסיון, שהשם יתברך שולח ניסיון. מה אתה ממליץ לעם? לא לפחד, לא לדאוג, לא שום דבר. זה הכל. כן, הכל טוב. אומרת, הכל יש... טוב, לא צריך לפחד מכלום, אין שום פחד ואין שום דאגה. שום דבר. כל כן, יש הקדוש ברוך הוא, והוא ידאג לזה הכל, הכל יהיה טוב. אבל מה, דבר אחד צריך לעשות, לשלוח להם כמה דיסקים לכנסת שם, תזרוק עליהם כמה דיסקים, והכל יהיה בסדר. אני אביא לך אותם לך תחלק? אני אומר, אתה יכול לעשות את זה. אתה... אם אני אזרוק עליהם יעצרו אותי. זרוק להם כמה דיסקים שילמדו מה... כוון אותם, מה צריך לעשות. בסדר, תודה רבה על העצה. מה יש לעשות? להתפלל השם ולא לפחד. בסדר גמור. כן, יהודים יקרים, עוד שאלה. בבקשה. נו, זריז, לא צריך לזוז כל פעם המצלמה, יכולה להישאר באותו מקום. כן. הרב, אני לא רגיל לדבר בהרצאות, אבל... הנה, אתה מתרגל. תמיד יש פעם ראשונה. בגדול, ההרצאה הזאת הגיעה בעקבות המקרה של הבן שלי, אתה מכיר את יאיר, בן איילה. כן, שהיה כבר פעם. נכון, זו ההרצאה השנייה לרפואתו. ברוך השם, זה שהוא מחזיק מאז עד היום, זה נס גדול. זה נס. אז אמרתם שהסכנה הייתה קרובה, רחמנא ליצלן. נכון. עם הילד עם הראש הגדול, נכון? כן. כן. עכשיו מה שקורה זה שאנחנו, עכשיו אנחנו מאושפזים ברמב״ם כבר חודש, ואנחנו במצב שנותנים לו תרופה ניסיונית. כמה זמן מעבר מאז? מאז ההרצאה האחרונה? כן. זה היה בניסן. לא, לא שנה. אולי שנה וחצי אולי. לא, לא, עכשיו הוא בן 7, המחלה התגלתה בגיל 6. ועכשיו הוא? עכשיו הוא בן 7. אוקיי. שנה, של 10 חודשים. אוקיי. עכשיו מה שקורה זה הוא מושפז כבר חודש ימים ברמב״ם, אנחנו מושפזים כאילו, אנחנו כבר לא מתפקדים, אז אנחנו רוב הזמן שם. ויש איזו תרופה ניסיונית שאנחנו נותנים לו ומקווים שאנחנו יודעים שזה לא התרופה, זה אנחנו יותר. אנחנו עושים רק את ההשתדלות. ואנחנו צריכים הרבה תפילות. בוא נראה מה הציבור פה מוכן. אנחנו צריכים את הברכה של הרב, כי אנחנו יודעים. אני אתן ברכה, אבל בוא נראה מה הציבור מוכן לעשות. אני לא אבקש הרבה, אבל אני מבקש שכמעט כולם לפחות ישתדלו בדבר, וזה לא קשה. יש עוד דבר אחד שכואב לי. רק רגע. שתי הלכות ללמוד כל יום במשך חודש ימים לרפואתו של יאיר בן אלה איילה. מי מוכן שירים את היד? ברוך השם, ברוך הוא, ברוך שמו, תראה, נפלא מאוד.
יפה, קודם כל מי שברך אבותינו הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה, וכל הקהילות הקדושות והתורות, הוא יברך את יאיר בן אלה איילה, ברפואה שלמה, מאוצר מתנות חינם, בזכות כל הקבלות של כולם, במהרה בימינו, אמן! אמן! הרב, עוד דבר אחד כואב לי, שהיינו מחכים בעקבות כל המצב שהיה בבחירות וכל הפוליטיקה וכל הגועל הזה, שפשוט היינו, כשהיינו מחכים להרצאות של הרב, האולמות היו מפוצצים. והיום, זאת אומרת, תליתי שלטים, זאת אומרת, זה אמנם ידוע שזה לרפואת הילד, ועדיין קוראים שלטים, זאת אומרת, ראיתי שעברתי היום בכל העיר וראיתי שלטים קרועים. זה מאוד כואב שכאילו עדיין סוחבים איתם מצב של מצב של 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 לשון הרע ואת כל הדברים האלה, זאת אומרת כאילו יש קרע, יש קרע, וזה זה דבר שמאוד כואב לי שעדיין אנשים לא מנסים לתקן את המעוות. מה לעשות, הם חושבים שהם צודקים והם חושבים שהם קיימים מצווה, וככה זה, כשנופלים, אז נופלים עד הסוף. מה קרה לקורח ועדתו? הם היו בטוחים שהם צודקים. עד שפצתה האדמה את פיה, והתברר שהם לא צודקים. אתה יודע כמה נפגעו מאז הבחירות? אתה יודע כמה נפטרו? אתה יודע כמה לקו? אין לך מושג, הזכרתי את זה בהרצאות קודמות, לפני כמה חודשים. אני לא רוצה לחזור על זה, אבל הקדוש ברוך הוא יושב בשמיים, רואה, וכל אחד ואחד יטופל. איך אפשר להגיע למצב שאפשר כבר לעבור את השטר הזה? מה אתה דואג? תן לקדוש ברוך הוא. כשאני התחלתי, מה אתה חושב שהיה 100 איש? היו 3 אנשים, אחר כך היו 4 אנשים, אחר כך 10 אנשים, אחר כך זה, עכשיו אנחנו מתחילים מחדש. אנחנו מתחילים עם כמות די נעה, לא נורא. ברוך השם. אל תדאג, זה אחרי הקריאות. תודה כבוד הרב. תהיה בריא מותק. אמן. כן, שאלה, הנה פה ליהודי. ברשות הרב, ברשות הקהל הקדוש. אני אחיו של משה. חשבתי אם לדבר או לדבר, אבל המצב הוא קשה, הוא לא ידע להגדיר את זה, אז אני מגדיר את זה. יש מלחמה בשמיים, מלחמה גדולה מאוד. עם כל הקבלות שהתקבלו עד היום, ממשיכים לקבל, נראה לי שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו עוד יותר. אני אומר גם, כל אחד, אשריו ואשר חלקו, כל מה שהוא מקבל, אני רק מה שאני מבקש, שאדם שמקבל אפילו קבלה הכי קטנה שיכולה להיות, שיקיים אותה. כי לצערי הרב, גם פעם הקודמת שדיברת על 40 יום, אני יודע שלקחו הרבה, נפלו בדרך הרבה. אני אבקש מהקהל, ואני אבקש גם מהרב, שהקהל יקבל את הקבלה, שאפילו קבלה הכי קטנה שיכולה להיות. כי הקדוש ברוך הוא, יש לו ברוך השם הרבה הרבה אוצרות שיכול להציל את הילד הזה. הילד הזה הוא במצב שצריכים להציל אותו. אני אומר שאנחנו גם מכירים הרבה מקרים שקרו, שאדם לקח עליו מצווה הכי קטנה והוא ניצל. אז אני אומר שאם אדם שלוקח עליו פה, אני מבקש בכל לשון של בקשה, שיקבל עליו את הקבלה, וכמו שהרב אמר, חודש ימים, אני חושב שזה דבר קל מאוד. עשינו דברים יותר גדולים ועושים דברים יותר גדולים, וממשיכים לעשות ואין הפסקה. בגלל זה יש מלחמה גדולה בשמיים. וכמו שאנחנו יודעים, הרופאים כבר פסקו את מה שפסקו, אבל איך אומרים? השם רופא כל בשר ומפליא. אז מה שאני אומר, קבלה, שתהיה אפילו קטנה, הכי קטנה שתהיה, אבל לקיים אותה כמו שצריך. זה אני מבקש מהקהל. מהרב אני מבקש, כמו שאני ראיתי הרבה סרטונים שלך, כבוד הרב, שיצלת הרבה, והזכויות שיש לך, אני מבקש מהרב שגם יקבל קבלה
בשביל הילד. אני לא, אני מקווה שלא יישמע חוצפן, אבל אני חושב פוקוס. בזכות הרב שראיתי, גם אני חושב שהצלם הוא פה, שזה הבן שלו, שהצלת אותו, ואת אליה מארצות הברית, ועוד כמו כן עוד הרבה עוד הרבה הצלות ברוך השם. אז אני חושב כבוד הרב, אני רוצה שגם הרב יקבל וגם הקהל הזה יקבל להציל, אני מבקש כמובן, לא חושב שלום, מבקש בשביל להציל את האל הזה. תודה. יקובל ברצון. אני רק אסביר לכם דבר אחד שתבינו עד כמה הפעולה קטנה של אדם יכולה להציל. כתוב בפרשת השבוע שנתיירה משה רבנו, ומשה רבנו נתיירה מעוג. עוג מלך הבשן, הוא האריך ימים 1200 שנה לערך, מהמבול אצל נוח עד משה רבנו, והשם אמר למשה אל תירא אותו כי בידך נתתי אותו. מה פירוש? ממה התיירה ממנו? שהייתה לו זכות. איזה זכות? הוא היה פליט, והוא בא להודיע לאברהם אבינו שנשבע לוט, אבל הייתה לו תוכנית סטנית. הוא התכוון שאברהם ילך להציל את לוט ולהילחם עם ארבעה מלאכים וימות על ידי הגדוד, והוא יישא את אשתו, את שרה, שהייתה יפה מאוד. זו הייתה התוכנית. אבל למרות שהוא התכוון להיות רוצח ואנס, אבל הוא גרם שאברהם יציל את לוט ונהיה מזה קידוש השם. אז קודם כל הקדוש ברוך הוא נתן לו שכר על הפסיעות שהוא פסע עד שהוא הגיע לאברהם להודיע לו את הדבר, כשהכוונות שלו שחורות משחור. נתן לו שכרו 1200 שנה לחיות, שכר פסיעות. ומשה מהזכות הזאת שהתגלגלה על ידו מהקידוש השם הזה שניצל לוט, פחד ממנו. מי פחד? משה שהוא בעל הזכויות הכי גדולות בעם ישראל שנקראו דור דעה, והוא פחד שיפול בידו, כי הוא ראה שהשם העריך את ימיו 1200 שנה. אז הוא אמר הוא בעל זכות גדולה. אתם שומעים מה זה? בתוך עבירה הכי מתועבת ושחורה שיכולה להיות, היה שם חלקיק קטן, שהחלקיק הקטן הזה גרם להצלה, וזה כבר הספיק. זאת אומרת, פה שאנשים מקבלים על עצמם ללמוד שתי הלכות במשך חודש ימים, זה לא דבר קל. זה בכלל לא דבר קל. כל השונה הלכות בכל יום מובטח לו שהוא בן העולם הבא, וזה אליהו הנביא מבטיח. זה לא דבר קל. הפוך, כמה זה יותר קל זה קשה, כי בן אדם אומר טוב תכף, עוד מעט עוד מעט, ואחר כך הוא שוכח. על הבוקר ישר לשים הספר ליד הסעודה, אם אתה אוכל סעודת בוקר או משהו פה שם, בכל מקום להגיד שתי הלכות, זה לא קשה. גם בסידור יש הלכות. בסידור עצמו, אם אתה פותח בין התפילות, יש הלכות. אם אדם אומר את זה, זה דבר גדול מאוד, זה מצווה על מנת להציל נפש מישראל. זה לא דבר פשוט. כל המציל נפש אחת מישראל, כאילו הציל עולם מלא. אז זאת אומרת, זה לא להציל את הילד, זה עולם מלא. כי מהילד הזה בעזרת השם יהיה לו ילדים, יהיה להם ילדים ונכדים, זה דור שלם שיצא ממנו, זה להציל עולם מלא. אז לכן מי שמקבל על עצמו שתי הלכות, שלא יחשוב שזה דבר קל, זה דבר עצום. והתורה, כל עוד שאומרים זה תרי"ג מצוות, כל עוד זה תרי"ג מצוות, אז בשתי הלכות כמה יש אותיות? כפול תרי"ג מצוות, זה גם לך וזה גם לטובת הילד. אז זאת אומרת, אם תקפידו בזה בעזרת השם יתברך, אז מן הסתם בעזרת השם יתברך זה יועיל,
ובפרט שזה החפץ והרצון של הרבים, בעניית האמן ברבים, צריכה להועיל בעזרת השם יתברך. ואני בעזרת השם מקבל על עצמי משהו, לא נגיד מה, אבל נקבל משהו גם בשביל הילד, שבעזרת השם יהיה לרפואתו השלמה. כן, שם למעלה בבקשה. ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב. אני רוצה בבקשה לבקש מהרב אם אפשר ברכה לחברה שלי, לפרי בטן. היא שומרת תורה ומצוות? כן, היא גם בתהליך עכשיו תשובה, בתהליך רוחני חזק. ובעלה כן. לומד תורה? הוא חרדי מהבית, הוא גם לומד תורה. הבנתי. אז ככה, הוא ילמד שעתיים בתענית דיבור, כל יום תורה, שלושה חודשים רצוף. השעתיים צריכות להיות רצופות, כולל שבת וחגים. אוקיי. והיא תלמד חצי שעה ספר שערי תשובה שרבנו יונה, כל יום שלושה חודשים, כולל שבת וחגים. חצי שעה כל יום. שערי תשובה שרבנו יונה. אוקיי. אם תשכחו, זה בשידור חוזר. יש אפשרות היום גם בטלפון לשמוע את כל הדרשות שלי גם בשידור חי וגם לראות אותם, למי שיש טלפון אנדרואיד או אחר יכול לראות שידורים חיים. יש את המספר, חלקו לכם אני חושב פתקאות, לא? כן. זה דבר אחד. דבר שני, שיתקבל על עצמה לחסות את הראש. מה זה אומר? זה אומר שהיא מכסה את הראש. פאה זה לא נחשב? פאה זה לא נחשב לספרדיה. אם היא תהיה אשכנזיה, אז יכול להיות. אבל בינתיים אם היא ספרדיה, אז זה לא יכול להיות. אבל כדאי שעם מטפחת לתפוס תינוק, אני חושב שזה כדאי. היו כבר הרבה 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 מאוד מקרים של נשים שכיסו את ראשן וזכו לפרי בטן. יש לך את הסרט? כוחה של מצווה? אתם ראיתם את הסרט כוחה של מצווה? מי לא ראה כוחה של מצווה? טוב. מי שרוצה לרשום את המספר של הטלפון של השיחות, זה שיחות חינם. יכולים לשמוע 24 שעות, יש 2,000 דיסקים שם. טוב, בינתיים מה את מחליטה? את רוצה לחשוב? תחשבי, בינתיים נעבור לעוד הרב מישהו. הרב, היא מקבלת על עצמה והיא מבקשת שהרב יברך אותה. או, אז אני נותן לה כיסוי ראש. תן לה בבקשה. אשרייך ואשרי חלקך. תשימי בלי לברך שהחיינו. מה השם שלה ושלו? שלה בת אל בת זהבה. בת אל בת זהבה. אברהם בן סימי.
ואברהם בן סימי, השם יזכה אותם לבן זכר מהרה. אמן. בשורות טובות. תודה רבה. שאלה נוספת. כן, פה שורה ראשונה. שורה ראשונה, למה אתם מחכים? למעלה. הנה, מעבירים, כן, יופי. פה, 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 פה. תודה. אני רציתי לבקש ממך משהו. אני מגיל קטן, אז אני סובל איזה מגמגום. אם אני ראיתי שאתה מציין אנשים, עוזר, לא יודע בדיוק מה הסיפור, אם תוכל אני לעזור לי. תגיד לי משהו, אתה לומד תורה? אני לאחרונה קצת זה התחזקתי בעקבות מות אבי. אתה חוזר בתשובה? משתדל. אתה שומר שבת כבר? כן. בתפילין? מניח. בכשרות? בטח. לא בשר וחלב? אז? כל המוצרים שיהיו בהכשר של בדץ. נעשה גם לזה השתדלות. אז אני אתן לך הוראות עכשיו מה אתה אוכל, ואני אברך אותך בשביל זה. אתה אוכל רק בדץ העדה החרדית, ובשר אתה אוכל רק לנדה. בשר ועופות לנדה. אם אין, אתה לא אוכל, תאכל דגים. בדץ ולנדה, כל המוצרים אתה יכול לאכול, אבל רק שניהם. רק שניהם. ובשר ועופות רק לנדה. אתה תזכור? כן. אתה מוכן? כן, אני מוכן. אתה מהיום צריך לשים לב, אתה לא אוכל בשום מקום בלי שאתה יודע שיש שם, כי אם אתה הולך לבית והם יש להם תבלינים כאלה ואחרים ואתה לא יודע מה שמו, אז אתה בעיה. זה סיפור יהיה בשבילך שתדע. נעשה את כל ההשתדלות שאפשר. מה השם שלך? אני יצחק. ואמא, אבא? אבא יורם ואמא איתי. הם שניהם זה נפטרו. יצחק בן יורם ו... ואיתי. ואסתר. ואסתר. השם יזכה אותך לדבר כראוי. כן. עוד שאלה אחת למי שיש. איפה יש שאלה? הנה פה עוד פעם. מחילה כבוד הרב, קודם כל רציתי להתחיל מזה, אבל מההתרגשות לא אמרתי. קודם כל רוצה להודות לרב בזה שהוא מגיע לכאן בהתנדבות, לאחר שמעתי את העניין שאתה מתנדב, אז אני קודם כל רוצה להודות לך באמת על זה, על ההשתדלות שלך שאתה מגיע מבני ברק לכאן. וכמובן כמובן גם להודות לאופר, שטלפון אחד שאני מרים אליו ואפילו איך מה שנקרא מהיום למחר, ועוד לא שמעתי פעם אחד שהוא יגיד לי לא, אי אפשר. עושה את כל המאמצים והוא חוזר אליי שהכל מאושר והכל כשר ובריא. אז שהקהל הזה, כמו שאמרנו, שהקבלות שהוא מתקבלות בעזרת השם, וכל מה שנאמר פה, שבאמת יהיה לרפואת יאיר בן איילה, והקדוש ברוך הוא יבטא את הגזרה הזאת מעלינו, אמן. ועל כל עמו ישראל, ושיביא את מה שתתקנו במהרה בימינו, אמן ואמן. אמן, ויעביר את המחלה לחלד משעל. אמן. לפני הפיצוץ, לפני הפיצוץ. לפני שיפוצצו אותו. כן. עוד שאלה אחרונה, קדימה, הנה הילד הנחמד.
הרב, ערב טוב, אני רוצה שתברך את סבא שלי. או, נכד מתוק. מה השם של הסבא? שלום בן איתו. למה? הוא צריך לעבור ניתוח. שלום בן איתו. השם יזכה אותו להצליח בניתוח ב100%. אמן. ואתה תזכה להיות צדיק ותלמיד חכם. אמן. אני מודה לכם. ברוכים תהיו. שיהיה לכם כל טוב, שמירה והצלה. רבי